3. Begin met het ontmantelen van de instituties van de islam, zoals moskeeën. En begin bijvoorbeeld met het sluiten van al die moskeeën die buitenlandse financiering krijgen. En waar bijvoorbeeld Diyanet, het Turkse ministerie van Godsdienstzaken, de baas is. En niet wij. 4. Sluit iedereen op die met geweld dreigt of geweld gebruikt of zet ze ons land uit. En pak die honderden aanhangers en die duizenden sympathisanten van de jihadistische beweging in Nederland, als het moet, preventief op. En 5, voorzitter, vraag alle scholen, kranten, media om een Mohammed-cartoon te tonen. Niet om te provoceren, maar om te laten zien dat wij nooit wijken voor bedreigingen en geweld en dat wij trots en fier achter onze vrijheid staan. Voorzitter, tenslotte heb ik nog een boodschap aan al die moslims in Nederland die onze vrijheid, onze democratie en onze kernwaarden niet respecteren. Die de regels van de Koran belangrijker vinden dan onze seculiere wetten. En dat zijn er veel. 700.000 blijkt uit het onderzoek van professor Koopmans. En mijn boodschap aan hen is: wegwezen. Vertrek naar een islamitisch land. Dan kunt u genieten van islamitische regels. Dat zijn hun regels, maar niet de onze. Dit is ons land. Niet uw land, maar ons land. Freedom, democracy, human rights are incompatible with Islam. אהלן חברים, מה נשמע? מקווה שכולכם בטוב. רוצה להתחיל מלדבר היום על הפיל הענק שבחדר, שמשום מה כולם רוצים להתחמק מלדבר עליו, במיוחד כמובן תקשורת שלעולם לא יעיזו לדבר על הנושא הזה, ואני חושב שהנושא הזה הוא בהחלט בשורש כל הסכסוך הזה וכל המלחמה הזאת שיש לנו, ואם אנחנו נתחמק מלדון בנושא הזה, אנחנו כמובן לעולם לא נוכל לנצח במלחמה הזו. והנושא הוא כמובן האסלאם והתרבות הערבית. וכמה זה עומד כנגד התרבות שלנו, שהיא הרבה יותר מערבית, הרבה יותר חופשית, ואני חושב שהצביעות המטורפת הזו שמגיעה בעיקר מהשמאל, כמה שזה מגעיל וכמה שזה מגוחך בעיקר. אז לא לדבר על אסלאם היום, זה פחות או יותר כמו שבמלחמת העולם השנייה, במלחמת העולם הראשונה, היינו מדברים על הכיבוש הצרפתי והפיצויים שהגרמנים נאלצים לשמש לצרפתים, ולא לדבר על זה שבאותו זמן היטלר רוקח את מיין קאמפף. זה עד כדי כך מגוחך, למרות שאני בטוח שבאמת אם היינו נמצאים גם בתקופה ההיא, אז היו כל מיני פעילים כאלה שהיו מרחמים על הגרמנים האומללים. וזה מגוחך. התרבות הערבית האסלאמית היא קיצונית הרבה יותר מהתרבות והאידיאולוגיה הנאצית, וזה מגובה בעובדות סטטיסטית, אז בואו נתחיל ונסתכל. אז הדבר הראשון שאני רוצה להסתכל, זה על כמות הטקסט שיש בקוראן ושנאה כנגד יהודים, לעומת מיין קאמפף. אז כמו שאתם רואים, בסך הכל בשלושת הספרים שמרכיבים את הקוראן, יש כמעט 33% יותר שנאה וטקסטים של שנאה כנגד יהודים. והאמת שגם הטקסטים הם הרבה יותר חריפים כנגד יהודים בקוראן עצמו מאשר במיין קאמפף. אז אי אפשר להתעלם מהדבר הזה ומהאידיאולוגיה הזו, והספר העיקרי הזה שהוא המניע של כל האידיאולוגיה שלהם. וכמה זה מגוחך לדבר על דברים כמו כיבוש, או אפרטייד, או אפליה, או כל מהדברים האלה. זה כמו שעוד פעם, תגוננו על נאצים שמגיע להם כל מיני זכויות, בזמן שהם תומכים באופן מלא במיין קאמפף. וכאן זה אותו דבר, אין שום הבדל, ונהפוך הוא, זה אפילו יותר חמור. וזו תרבות שהיא ברברית, היא פרימיטיבית, היא מסוכנת, ואתם חייבים להגיד את זה, אתם חייבים להודות בזה, אתם גם יודעים את זה, אתם פשוט חבורה של פחדנים שלא רוצים להגיד את זה. וזה גם כמו שהיה בזמנו, באמת, אחרי הירי בעיתון שרלי בודו, שבמקום שכולנו נשים ציור של מוחמד, אז אתם שמים כולנו שרלי, שזה לא הסיפור. הסיפור הוא שצריך לעמוד על זה, וכולנו צריכים לצייר את מוחמד, אפילו וזה לא בשביל לעצבן אותם, זה באמת בשביל שאנחנו נראה שאנחנו לא מפחדים מהם, ועומדים על העקרונות של חופש. זה דבר שהוא קריטי.
אין שום מקום לכבד את האסלאם או את הדת הברברית הקיצונית הזו. כמו שבדיוק אין שום מקום לכבד את מיינקראמפט והאידיאולוגיה הנאצית. ועוד פעם, כל הסטטיסטיקה מראה שזו אידיאולוגיה יותר מסוכנת. עכשיו, עוד דבר שהתרבות הזו יוצרת, וזה גם בעצם מגיע מהאסלאם, נישואים של בני דודים בתוך משפחה. אז כמו שאנחנו יודעים, מוחמד אישר שניתן להתחתן בתוך המשפחה, הוא תמך בזה, וכמו שאתם רואים במפה הזו, כל המדינות שהן במקרה גם מוסלמיות, וזה ממש לא במקרה, יש שם אחוזים מאוד מאוד גבוהים של נישואים בתוך משפחה, נישואים של בני דודים. אנחנו יודעים שזה יוצר מוטציות גנטיות, זה יוצר אנשים עם IQ מאוד נמוך, בהרבה מקרים פחות מ-70, שזה על סף הפיגור שכלי, וצריך להגיד את הדברים האלה, זה מסוכן, זה לא בריא, כל אחד מבין את זה שנישואים בתוך משפחה זה לא דבר שצריך להיות, ועוד פעם, זה משהו שמגיע מהאידיאולוגיה האסלאמית, וזה עוד פעם, זה אפילו דברים שלא היה באידיאולוגיה הנאצית, ואסור להתעלם מזה, חייבים להגיד את זה, ואם אנחנו באמת רוצים לדעת שאנחנו אמיצים, ואנחנו מוכנים לנצח את האויב הברברי הזה, אנחנו חייבים כל אחד לצייר ולפרסם ציור של מוחמד, כדי שהם ידעו. אנחנו לא מפחדים ממכם, אנחנו לא מקבלים את זה שאתם רוצים להרוג כל דבר ששונה ממכם, וכל אחד הרי יודע את זה, שנשים אצלהם זה כמו איזה סחבה, זה סך כל רכוש של גבר, שהם רוצחים הומוסקסואלים, שאין אצלם שום זכויות של חופש או זכויות הפרט, יש אצלם רק קיצוניות ברברית ביותר, ואני חושב שעוד אחת כמה וכמה בתוך עזה, הסיפור הזה של נישואים בתוך משפחה ואסלאם, זה באחוזים הכי גבוהים שיש, וזה שורש הבעיה. ולכן, דוגמה אז, כשהחיילים צעקו מתוך המסגד, זה משהו שאנחנו כן צריכים לעשות, אנחנו צריכים להראות להם, אנחנו לא מפחדים מהאידיאולוגיה הנאצית שלכם. אם אתם לא מפחדים מהאידיאולוגיה הנאצית, או אם אתם חושבים שצריך לעמוד כנגד האידיאולוגיה הנאצית, אחת כמה וכמה צריך לעמוד כנגד האידיאולוגיה האסלאמית, המסוכנת, הברברית, האנטישמית, ולא צריך לפחד להגיד את זה. ובגלל זה, בשביל עצמנו צריך לצייר את מוחמד, כדי שאנחנו נדע שאנחנו יכולים ללכת עד הסוף, לעשות את הצעד הזה, של לנצח למען העקרונות של חופש ושל זכויות הפרט. וזה כל הסיפור פה. על זה גם מדבר הנשיא ההולנדי, כמו שראיתם בווידאו בפתיחה. ואני חושב שאם בהולנד הם כבר הבינו את זה, והם עוד לא נמצאים במלחמה מלאה כמו שאנחנו נמצאים, הגיע הזמן שגם אצלנו הדברים יהיו ברורים כנגד האידיאולוגיה המסוכנת והברברית הזו. מיד יקומו אלו, אבל גם אצל היהודים יש, קודם כל כן, אני חושב שגם האלמנטים הברברים ביהדות, בעיניי, כמובן צריכים להיות מחוץ לחוק, אין לזה מקום. אני אפילו ארחיק לכת שבעיניי גם ברית מילה, להטיל מום בתינוק בן שבוע, בעיניי זה דבר שהוא נגד העקרונות האלה של חופש ושל היגיון. זאת דעתי האישית, אני לא מתבייש להגיד את זה, אבל אני לא חושב שזה הנושא כרגע. הנושא כרגע זה שיש מאות מיליונים של נאצים שרוצים להרוג אותנו בגלל שאנחנו מוגדרים כיהודים. ועל זה יש להילחם, יש לזהות את הבעיה. הבעיה היא האסלאם, ולא צריך להתבייש להגיד את זה. כמו שאנחנו רואים במחקר הזה, הסכנה למומים בתינוקות של נישואים בתוך המשפחה, זה כפול מהממוצע העולמי. ושוב פעם, זה עוד אחד מההשלכות האלה של התרבות הברברית, הפרימיטיבית הזאת. אין לזה מקום. אין לזה מקום, ומעבר לזה שאין לזה מקום, זה אם כל אדם שבאמת תומך בחופש, בליברליות אמיתית, בזכות להיות מה שהוא רוצה, כמובן בלי לפגוע בחופש של אחר, חייבים לעמוד על זה, חייבים להגיד שהתרבות הערבית האסלאמית היא נחותה, היא ברברית, אין לה יותר מקום בעולם הזה,
וזה גם השורש לניצחון, זה ההחדרה הזאת לתודעה שלהם, שהם חייבים לעבור שינוי חברתי מעמיק, וזה יכול להיות אך ורק על ידי ניצחון צבאי. כמו שאנחנו ראינו גם בהיסטוריה, את הנאצים לא היה שום דרך לשכנע או לרצות, לא כשצ'מברלין בזמנו הביא איזה הסכם עלוב שמיד היטלר לא כיבד, וגם עכשיו אין מקום לשום הסכם מדיני, שום פשרה ושום דבר. מדובר על אידיאולוגיה ותרבות גרועה מהנאצים, ולכן הדרך היחידה היא להכריע אותם באופן נחרץ וצבאי שאין יותר נאציזם. כמו שאין יותר נאציזם היום בגרמניה. ככה נראה ניצחון אמיתי. אז כמו שהאסלאם עובד אצלהם, אין לזה יותר מקום בעולם שלנו, וצריך להכריע את זה. את הרעיון הזה של הצורה הזאת של אסלאם, אין לזה יותר מקום. אין לזה יותר מקום, והדרך הראשונה זה שאנחנו נדע שאם אנחנו מציירים את מוחמד, וזה עוד פעם, זה לא בשביל לפגוע או משהו כזה, זה כדי שאנחנו נדע, הנה, הם לא רוצחים בעקבות זה שעשינו איזשהו ציור או קריקטורה. ואז אנחנו נדע שאנחנו באמת בדרך לחיות בשלום ובחופש. ואי אפשר להעמיד פנים. וזה שוב פעם, זה מגוחך שעדיין יש הרבה מאוד אנשים היום בתוך ישראל, בעיקר מהשמאל, שממשיכים לדבר על כל מיני קשקושים כאלה של אפרטייד, כיבוש, דיכוי, כשאנחנו יודעים, אפילו הם חייבים לדעת את האמת הזו, שמדובר על אנשים שמונעים מאידיאולוגיה שהיא גרועה מזו של הנאצים. ותתחילו להסתכל על זה, על עצמכם, ולהגיד את זה, בלי פחד, ואז גם תבינו מה שורש הבעיה. וזה מוביל אותי לאיש הבא, אברהם בורג, כן, עוד אחד מפושעי אוסלו. ועוד פעם, המסקנות וההגבלה המגוחכת הזו שהאיש המגוחך הזה, ועדיין ממשיכים להביא את הקולות האלה בתור כאילו אנשים משפיעים וחשובים בחברה שלנו. אז לקח השואה לא מותיר לנו ברירה אחרת. גם ביום שאחרי נצטרך להתמודד עם מחבלי חמאס. בסוף המלחמה הזו, מרבית עזה מוכרת עליהם, כמו היטלר, צמרת החמאס אולי כבר לא תהיה בין החיים, אחרים יעמדו למשפט על פשעים נגד האנושות, אבל מה אז? ממשלת ישראל תהיה חייבת לרסן את הקיצונים הממשיכים בצד שלנו. ועל ממשלת פלסטין תוטל האחריות להתמודד עם קנאי האסלאם. אז עם כל הכבוד, ויש פה פרופורציות, אני לא אומר שלא קיימים קיצוניים משיחיים יהודיים, אבל זה בשום אופן וצורה לא משתווה בכלל לדבר הזה שנמצא בכל התרבות והעם האסלאמי, אין מקום להשוואה הזאת, וכמובן, אני אפילו מה יש פה לציין? אצלנו אם יש איזה ברוך גולדשטיין, אז האיש נכנס לכלא עד סוף ימיו. ובעיניי גם צריך להיות לו עונש יותר חמור. אין פה בכלל שאלה. אצלהם עושים כיכרות ונותנים כסף למשפחות שעושים מעשים ברברים כאלה. כל אחד יודע את זה. עוד פעם, אסור להעמיד פנים. חוץ מאברהם בורג, שעדיין נשאר עם הקונספציה הזו, וכמובן הלקאה עצמית, וגם אנחנו לא בסדר בדיוק באותה מידה, ושוב פעם ושוב פעם. אז ממש לא. אין לזה מקום. וגם אין זה בכלל מקום יותר להביא את הקולות האלה כמו של אנשים של אברהם בורג, שיתחיל מלהציג אולי באמת ציור של מוחמד, כדי שנדע שהוא הבין את הטעות שלו בהסכמי אוסלו. זה דבר מבורך מהמקום שלו. ועכשיו זה מוביל אותי לאנשים שאולי ההורים שלהם לא בני דודים, אבל בהחלט הם מתנהגים ככה. אני רוצה לדבר על, עוד פעם עכשיו חוזרים לנושא הזה של בג"ץ, והמהפכה המשפטית, לא המהפכה המשפטית, אז אני אומר רק את דעתי. אני לא חושב שהאנשים שמקדמים את המהפכה המשפטית, הם בשום פנים ואופן לא צריכים לקבל יותר כוח, זה באמת סכנה לדמוקרטיה. יחד עם זאת, חייבים גם לדבר על הארגון הזה שנקרא בג"ץ.
אז פה יש את חבר כנסת פוגל, וככה הוא כותב, קודם נכריע את החמאס, מיד נטפל בחיזבאללה, ולקינוח נעשה סדר בבג"ץ. לכל אחד יש את הזמן שלו, סבלנות. אז, ומיד התרעומת, איך הוא מעז להשוות בין בג"ץ לחמאס לחיזבאללה. אז יש לי פה שאלה מוסרית אליכם, שכל אחד יעשה את החושבים לעצמו. מה יותר גרוע, מה עוד יותר לא מוסרי. אז יש את בוא נגיד ככה, מחבל חמאס, כן, שנולד ברצועת עזה והלך וביצע את הטבח הזה ב7 באוקטובר ואנס ומה שלא יהיה. זה אדם שגדל מגיל 0 לשנאה, הוא לא מכיר שום דבר אחר, וזה רק מה שהוא יודע. כמובן שאסור לתת לו לעשות את הדברים האלה וחובה להרוג אותו, אבל מבחינה מוסרית, אני שואל אתכם, מה יותר גרוע? איש כזה שלתוך זה הוא נולד, זה הדבר היחיד שהוא הכיר כל חייו, שכל דבר רע שקרה לו בחיים שלו זה באשמת היהודים, או אנשי אקדמיה, שופטים, נאורים כאלה כמו שיש לנו בבג"ץ, שיש להם את כל הידע פתוח בפניהם, כל הספרים, כל ההיסטוריה. ומה הם בוחרים? הם בוחרו להגן על זכויות אדם של הנאצים האלה. מה פחות מוסרי? ואי אפשר להתחמק מזה שהם לא מגנים על הזכויות אדם של הנאצים האלה, כי הם כן, הם תמיד עשו חוקים כדי להגן עליהם, אם זה כמו הקש בגג, אם זה שחייבים לתת להם אוכל ומים, אם זה שיש להם זכויות אדם בסיסיות. לא, לנאצים אין שום זכויות, אין שום מקום לתת להם שום קול או שום דבר. נגד תרבות אלימה וברברית כזאת ומסוכנת, כמו שאנחנו רואים ויודעים, יש רק דבר אחד, השמדה. ובג"ץ נלחם על זכויות אדם של נאצים. זאת העובדה, אי אפשר להתעלם מזה, והעניין של כל הרפורמה, אני לא חושב שהממשלה הכושלת הזו וכל המפלגות הדתיות האלה והקיצוניות האלה, הם אלה שצריכים לעשות איזושהי מהפכה משפטית, או שהם בכלל צריכים לקבל עוד יותר כוח לידיים שלהם. ממש לא, אבל רפורמה מעמיקה בסוג של האנשים שיש לנו בבג"ץ, בעיניי השופטים של בג"ץ הם דווקא מזכירים מאוד את נתניהו, הם עושים מה שבקונסנזוס, אין אצלם שום פילוסופיה עקרונית של צדק, זה הכל מה שבקונסנזוס בדרך כלל, וכמובן להגן בחירוף נפש על מחבלים אסלאמיסטים נאצים, כמו החמאס ואחייהם. זה מה שהם עושים, ויש שם מקום לרפורמה מעמיקה. האנשים האלה שם שכרגע נמצאים בתוך בית המשפט, הם לא אנשים שמתאימים לייצג או לשמור על הצדק. אני חושב שהמשפט שהכי מייצג את השופטים האלה, זה להתאכזר לצדיקים ולרחם על רשעים. זה צריך להיות הסלוגן, המוטו של שופטי בג"ץ, ויש מקום לאיזושהי רפורמה, אני לא יודע בדיוק איך, אולי צריך לעשות איזושהי חוקה, הגיע הזמן לעשות חוקה במדינת ישראל אמיתית, שמגנה על זכויות הפרט וזכויות החופש וזכויות הרכוש, ושהאזרח הוא לא כלי שרת של הקולקטיב, ואולי משם יכול להתחיל לצמוח הפתרון. אנשים שמבינים שיש להם עקרונות של צדק, ושוב פעם, זה לא מה שיש שם בבג"ץ, בג"ץ הוא בית משפט רע מאוד, שיוצר סבל אדיר, והדוגמה הברורה לכך שהם מגנים על זכויות אדם של נאצים. זאת עובדה, אי אפשר להתעלם מזה, ושוב פעם, זה לא שאני חושב שצריך לתת לאנשים האלה בממשלה יותר כוח לידיים. ומדברים על שצריך להתאחד ולהסכים, המחנה המשותף שיכול להיות לכולם, אם תחשבו על זה מבחינה פילוסופית, לא צריך לכפות אחד על השני שום דבר, לא צריך להכריח אחד את השני לשום דבר, לא צריך לשלם כל אחד על השני, וכל המונחים האלה של ערבות הדדית, צריך לכבד את החופש, את הזכות לחופש, את הזכות להגיד מה שאתה רוצה, כל עוד אתה לא פוגע במישהו אחר. אני לא צריך לממן את האוטופיה הסוציאליסטית שלך, או את האוטופיה האידיאולוגית שלך, ואתה לא את שלי,
ולכן המחנה המשותף שיכול להיות לכולם, הוא חופש. אני לא צריך לממן את האוטופיה הדתית שלך, ולא שום דבר. כל אחד עם מה שהוא מרוויח, עם הערך שהוא יוצר לחברה, נשאר בידיים שלו, וכמובן לא אצל פוליטיקאים, וזה יכול להתמסד על ידי איזושהי חוקה כזו של עקרונות של חופש, שגם בתי המשפט שלנו יאלצו לפעול על פי העקרונות האלה של זכויות הפרט והחופש, וזה לא מה שיש לנו היום, וזה לא עובד טוב מה שיש לנו היום, וזה יצטרך שינוי חברתי מאוד מעמיק. לסיום, אני רוצה עוד פעם הגימיקים האלה שרצים ברשת, וכמה לפעמים זה בעיניי מגוחך, אז נוכל לכל אוהב חיצוני, אבל חייבים להפסיק את מלחמת האחים הקרה שקיימת במדינת ישראל. יוזמת רשת חדשה של לוחמי מילואים בשם סתמות הפה, מבקשת מפוליטיקאים ואנשי תקשורת לשמור על שתיקה. אם אין להם מסר מאחד, אלא רק מפלג ומסית, מאחורי היוזמה שצברה תאוצה בימים האחרונים ברשתות החברתיות, עומדים 3 חיילי מילואים מגדוד 43 של חטיבת בנימין. זה התחיל משיחה בחדר האוכל, שבה הבנו שקשה לנו עם הפילוג. אז תראו, גם לי קשה עם הפילוג, אני לא זה, אבל אין מה לעשות, אנחנו כולם אנשים שונים, עם דעות שונות. אני חושב שחייבים לנצח את המלחמה, ואפילו לא להכניס חייל אחד לעזה, ולנצח רק מהפגזה מהאוויר עד שאוהב נכנע. יש אחרים שיש להם דעות אחרות. יש כאלה שהם בעד בג"ץ, יש כאלה שהם נגד בג"ץ. יש מרחב כל כך גדול של דעות ותפיסות, דתיות, חילוניות, סוציאליסטיות, קפיטליסטיות. אז ברור שיש פילוג, כל אחד צריך להגיד את דעתו, לא יכול להיות איחוד מלא, הלוואי שכולם היו חושבים כמוני והיינו מאוחדים, או אולי הלוואי שכולם היו חושבים כמוכם והיינו מאוחדים. אז אני בטוח שיש הרבה אנשים עושים לזה לייק ומשתפים, כן, רק מאוחד ולהתאחד, אבל להתאחד סביב מה? זה קצת מילים רכות מתוכן, כי אני חושב שרובנו לא מסכימים אחד עם השני, וצריך באמת לנסות ולחפש, למצוא מחנה משותף, וזה על ידי זה שכל אחד יסביר את הפילוסופיה שלו, את הרעיונות שלו, ונתמודד גם אחד מול השני, כדי שנוכל בסוף באמת למצוא את הבסיס הטוב הזה, שכולנו יכולים לחיות תחתיו. בעיניי, שוב פעם, זה זכויות הפרט וחופש, וזה חובה לכבד, ושוב פעם, לסיום, אני חושב שזו חובה לציין נגד מה אנחנו נלחמים. אנחנו נלחמים נגד אידיאולוגיה ברברית ומסוכנת, גרועה מהאידיאולוגיה הנאצית, גרועה ממיין קאמפף. אנחנו נלחמים נגד התרבות הערבית, האסלאמית, שהיא נחותה מאיתנו מבחינה אינטלקטואלית. אסור להתבייש להגיד את זה, וכדי שנדע שאנחנו מנצחים, וכדי שנדע שבסוף הגענו לשינוי התרבותי הזה אצלהם, זאת חובה וזאת זכותנו לצייר, לעשות את הקריקטורה של מוחמד, וזה כל הסיפור, וזה אחד מהמפתחות לניצחון במלחמה הזו, כי את המלחמה הזו אנחנו לא מנצחים בגלל שאנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים, ועל אלה עקרונות אנחנו נלחמים. והעקרונות צריכים להיות של חופש, של זכויות הפרט. זהו חברים, אם אתם מתחברים למסר, לרעיונות, בבקשה לשתף, וזהו, תודה רבה, ועד הפעם הבאה. עיניים להם, אבל הם לא